החזיקי את החסה. הצב אוכל את החסה. זאת נטלי gave him. He's very hungry, you see? Wow. He looks like weird. שטורף את החסה, מסכן. תראי איך הוא רעב. מצב גדול, הוא חצי מטר בערך. You could eat this whole thing in this cat right now. נכון. יפה מאוד, כל הכבוד. בסדר מתוק, כל אחד מתי שהוא רוצה יבוא.